Позиция הספסלים הציבוריים, פושטי הרגל, פושטי היד. Thank you.
זמן הכל לוקח, כמה זמן הכל לוקח, זמן הכל לוקח, זמן הכל לוקח, זמן הכל לוקח. הנרקומנים, הסוטים, המשוגעים, הנכים, ההזויים, הבנקים, החליפות נשים, קשישים בטף, נשים, קשישים הפטריוטים, האלמנות, השקולות, הבכי, הזיכרונות. בתי המרקחת, בתי הזיקוק, בתי המלאכה, בתי מטבחיים, בתי מרזח, בתי דפוס, בתי עלמין, בתי השימוש הציבוריים. בתי שכול, בתי אבלים, בתי שקר, השקיעות. אני שומע את עצמי חרא. למה אני שומע את עצמי חרא? אני שומע את עצמי חרא. למה אני שומע את עצמי חרא? חרא, אני שומע את עצמי חרא. בתי שכול, בתי אבלים, בתי שקר, השקיעות. הבורגנים בבתי הקפה. הקפה. בעלי בתי הקפה. הדבקות במטרה, הקדושה, העיקרון, הנפש. המיקרופון שלי נופל, מדוע זה המיקרופון שלי נופל? האלוהים של אתמול, האלוהים של היום, האלוהים של מחר. האלוהים של אתמול, האלוהים של היום, האלוהים של מחר. הכל כל כך מלא בדם,
ימי חג, ימי אבל, ימי שבתון, ימי שרב, ימי יובש, ימי מלחמה, ימי תפילה, ימי ניצחון, ימי גבורה, ימי כפל, יום הולדת. ימי מחלה, ימי סליחות, ימי כפרות, ימי רעב, ימי זעם. ימי יובש, ימי מלחמה, ימי תפילה, ימי ניצחון, ימי עבודה, ימי כתר, יום הולדת. ימי מחלה, ימי סליחות, ימי כפרות, ימי רעב, ימי זעם, יום חומר שימור, טעם וריח לאומי, יום החטיף הלאומי, יום החטוף הלאומי, יום החטוף הלאומי. יום הגאווה, יום הטובים פחות, יום העובד, יום המזכורת, יום הפקדות, יום סידורים, יום ספונטני, יום לא מגיב, יום מהסרטים, יום ראשון ויום שני שיום רביעי ב... יום רגוע, יום מסויד, יום מרמד, יום חרה, יום חשוב, יום איתי, יום עייף, יום מבוטבט, יום סדרתי, יום תקוע, יום רע, יום עצמאות, יום הבחירות, יום הלידה, יום הסרת הפורלה, יום הניתוח, יום הלידה, יום האם, יום האב, יום המשפחה.
יום יום הקשיש יום הייסורים יום כדור יום הדין, יום הקורבן, יום סוף העולם יום היום כל הימים אותו יום כל הימים יום אבל היום יום אבל
וניקח חביות פנימה ונשחרר. אנחנו בכל מקום שתרצו שנהיה, אנחנו בגן ירק מלא כל טוב, אנחנו במקום הטבעי שלנו. בכל צעד שלנו אנחנו הולכים ומתמלאים באהבה ושלום ואהבה ושלום. אז ככה אנחנו כשיורים ונחפש את התנועה שבתוך המקום הזה, נחפש את המתיחה שבתוך התנועה שבתוך המקום הזה, נחפש את השחרור שבתוך המתיחה שבתוך התנועה שבתוך המקום הזה, נחפש את ההיגיון שבתוך השחרור שבתוך המתיחה שבתוך התנועה שבתוך המקום הזה שיורים עלינו. אנחנו נוזלים, אנחנו גז, אנחנו בלתי נראים. ונחפש את התנועה הבלתי נראית בתוך המקום הבלתי נראה שלנו. איך נראית התנועה הבלתי נראית שלנו? ורואים אותנו, רואים כל פגם שלנו, רואים את הבושה שלנו, רואים את החולשה שלנו, רואים את הבושה שלנו בחולשה שלנו, ונסתיר. ולא אכפת לנו, ונסתיר. ולא אכפת לנו, נסתיר את זה שלא אכפת לנו.
מטלטל אותנו ממש ממש חזק בכל השלילים שלנו יוצאת החוצה השליליות שלנו כולה בחוץ אנחנו מוקפים בשליליות השליליות בוטפת אותנו השליליות מגנה עלינו השליליות השליליות היא בונקר אנחנו מוגנים אנחנו בטוחים ויורים עלינו אבל אנחנו בטוחים אנחנו בטוחים שאנחנו בטוחים אנחנו בטוחים שיורים עלינו כמה זמן עבר? כמה עוד נשאר? כמה יש לי? לגמל אין יציאה אך לגמל יש אורח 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 משהו לפרוטוקול לגמל יש אורח שמו של האורח של הגמל הוא לך